היי, מה קורה? אני מעלה כאן את מתן, המנכ"ל של ירין שחף. זו שיחה קצרה על ירין שחף וההטמעה שלהם של זנדסק. מתן, מה קורה? אהלן תמיר, מה העניינים? מצוין. בוא לפני שנתחיל, תן לנו קצת רקע אולי על ירין שחף, מה הבית ספר עושה בעצם. ירין שחף זה בית ספר שקיים משנת 86 ובעצם עוסק בלימודים בתחום הביוטי. אנחנו לומדים קורסים אופליין שקוראים בבית הספר, קורסים שנעים בין 3 חודשים לחצי שנה. זו פעילות אחת שלנו, ופעילות נוספת בעצם יש לנו את החנות אונליין שמוכרת מוצרי איפור וטיפוח בישראל ושולחת להם מוצרים מה שנקרא עד הבית. מגניב. אתם עושים בעצם גם את הלימודים וגם את האי-קומרס. ותגיד, מה היה המצב שלכם מבחינת השירות לקוחות והניהול של התקשורת מול הלקוחות לפני ההטמעה של זנדסק? בגדול האתגר המרכזי שלנו עם השירות לקוחות זה שבעצם יש לנו המון מדיות, בין אם זה וואטסאפ ויוטיוב ופייסבוק ואינסטגרם ואימייל, ואנשים פונים אלינו בשאלות ותהיות בכל המדיות האלה, ובעצם מצאנו את עצמנו שכדי לתת שירות, כל בוקר מישהו נכנס ליוטיוב, נכנס לפייסבוק, נכנס לאינסטגרם, ובעצם נותן מענה ומגיב לאנשים. ויותר מזה, הרבה פעמים היו לנו המון אתגרים, כמו מישהו שואל שאלה בפייסבוק, וזה שפותח ועונה את השאלה, לא יודע לענות עליה, אז הוא צריך בעצם לשאול מישהו אחר בארגון, ואז הוא חוזר אליו, ואז חוזרים בפייסבוק, ואנחנו מוצאים שהשירות שלנו לא כאילו הדברים לא קורים מהר, והדברים לא קורים באופן יעיל, והמטרה שלנו זה בעצם הייתה להטמיע את זנדסק, שבעצם כל הפניות מכל הערוצים יגיעו למקום אחד, ואנחנו נוכל לטפל בזה במידת מהירות הכי גבוהה שיש. ואם יש שאלה של זה שבעצם פותח אותה, לא יודע לענות, הוא פשוט מקצה טיקט למישהו שכן יודע לענות, ואז גם נחסך המון זמן המתנה ללקוח. ותגיד, כמה עובדים יש לכם שמשתמשים במערכת? משתמשים במערכת משהו כמו 15 אנשים. הבנתי, זאת אומרת, יש פה ממש עבודה בין מחלקות שהייתה צריכה לקרות. כן, כן, יש לנו את השירות ואת הסטודיו ואת השיווק ואת החנות אונליין, ובעצם כל המחלקות האלה עובדות עם הזנדסק, ואז אנחנו בעצם מקצים מה שנקרא טיקטים מאחד לשני. יש אפילו פעמים שאנחנו גם שולחים טיקטים ל-CRM, לצורך העניין אם בן אדם עכשיו רשם לנו שהוא, לא יודע, ראה סרטון מגניב ביוטיוב ואמר שהוא רוצה לעשות קורס שכזה, אז אנחנו עונים לו ביוטיוב, לוקחים את הפרטים שלו ביוטיוב, ובעצם הופכים את הטיקט הזה לליד ב-CRM. ואת כל הפרטים... סליחה, דבר. לא, ואז בעצם מי שעובד בעצם על הזנדסק לא יוצא למערכת אחרת. הוא מקצה מתוך הזנדסק ליד לעבר אנשי המחירות. לא בדיוק מקצה, עושה פעולת מקרו, זה נקרא. אז בוא נדבר בעצם מה השתנה אחרי ההטמעה של זנדסק. אנחנו עונים יותר מהר לאנשים, ואנחנו מבטיחים, אנחנו עונים באופן משמעותי יותר מהר לאנשים, שזה כאילו, אתה יודע, שזה ערך מטורף. אנחנו עונים הרבה יותר יעיל, לצורך העניין, אם בן אדם שאל שאלה ביוטיוב, הוא מקבל תשובה ביוטיוב, והוא מקבל תשובה מאוד מהר. אנשים ממש מופתעים שהם מגיבים על סרטון ביוטיוב, ותוך 5 דקות יש תגובה, שבדרך כלל יש מדיות כאלה שהן זניחות, ואתה רואה שארגונים גדולים עונים עליהם אחרי 3 ימים, אז אצלנו הכל קורה מאוד מהר. תוך כמה זמן הייתם לפני זה, אתה יודע להגיד? בעבר זה היה כזה פעם ביום, אבל אתה יודע, לפעמים הפעם ביום לא קורה פעם ביום, זה קורה פעם ביומיים או פעם ב3, כי זה שנכנס ליוטיוב לא נכנס. עכשיו, בגלל שכל הפניות שקופות גם אליי, זאת אומרת, גם אם הוא חולה, מישהו אחר יכול לענות במקומו. וזה מבטיח שאנחנו עונים ממש ממש מהר. כן. אני חושב שזה הערך המרכזי שאנחנו ככה, שבגינו הטמענו את הזנדסק. ודבר נוסף, אתה יודע, אם בן אדם לצורך העניין מתעניין בלימודים, אז אם בעבר צריך לעשות קופי פסט, לפתוח ליד, להקליד ליד, פתאום הכל קורה בזנדסק. זה גם מבטיח שהליד יוקלד כמו שצריך, לא יהיו באגים, יחזרו אליו מאוד מהר, כי גם כאן הליד יגיע מהר מאוד למחירות, ומהר מאוד יחזרו אליו. זה בעיקר שיפר את הזמני תגובה שלנו. מגניב.
שזו הייתה מטרת העל. כן. ותגיד, מה השפיע הכי הרבה על ההצלחה של הפרויקט מבחינתך? תשמע, אני חושב, מהניסיון שלי, כל פרויקט טכנולוגי שמטמיעים בארגון, אנשים בדרך כלל, אתה יודע, לא אוהבים שינויים. אני חושב שהאופן שההטמעה קרתה מאוד סייע לנו להצליח עם הזנדסק בזמן מאוד קצר. זאת אומרת, קיבלנו החלטה שאנחנו עוברים לזנדסק, אתה עשית הטמעת את הזנדסק אחרי שהבנת את הצרכים שלנו, וממש קיבינו את השלטר ביום אחד, אנשים התנגדו, לא אהבו, אבל כאילו, אתה יודע, היינו נחושים להטמיע את זה, ואני חושב שההטמעה מהירה לגמרי, אתה יודע, יצרה סיטואציה שאנשים לא התבחבשו. כן. וטוב, אז הבעיה העיקרית שבעצם רצית לפתור זה לרכז את כל הפניות במקום אחד ולקצר את הזמני טיפול. היו עוד דברים שרצית לפתור או שזה פתר לך כתוצאה מההטמעה? אני חושב שהטיפול שרציתי זה גם תקשורת פנים ארגונית מהירה, כי אם בן אדם שואל שאלה ביוטיוב על איזה מצלמה השתמשתי, אז בעבר הייתי צריך להתקשר לצלם ושהוא יענה לי ושהוא יגיד לי ואני צריך להסביר לו באיזה סרטון. היום אני פשוט מקצה לו טיקט והוא עונה. מגניב. אם הוא לא עונה, אני יודע מזה. זאת אומרת, כולם מחויבים לתת מענה מהיר. כן. ואני חושב שמעל הכל יש לי גם בקרה. זאת אומרת, אם היינו בעבר עובדים עם וואטסאפ, אז הנציגים היו עובדים עם וואטסאפ דסקטופ, אני די לא יודע מה התשובות שהם עונים. אני מצאתי את עצמי היום שאני מסתכל בהיסטוריית התשובות של הנציגים, ופתאום אני יכול לראות את אופי התשובה, אני יכול למשב את הנציגים על התשובה, זה דברים שלא יכולתי לעשות בעבר. אז אני יכול להגיד ששני דברים משמעותיים קרו, זמן תגובה מהיר, וגם בקרה שלי הרבה יותר גבוהה, ואני יכול, אתה יודע, לוודא שאנשים עונים את התשובות שאני רוצה שהם יענו. כן. תגיד, מה אתה חושב שהייתה ההשפעה של לעבוד איתנו לעומת לעשות את זה לבד? אתה יודע, לא אומרים שפחות זה לדב, מה שנקרא, בפניו, ואין ספק שאתם הגורם המכריע להצלחה. כי אני חושב שהיתרון שאני מוצא בך, אתה יודע, אני עובד בעיקר מולך, זה ההכרה שלך של עולם הטכנולוגיה. אתה לא רק מכיר זנדסק. אתה מכיר זנדסק, ואתה מכיר וואטסאפ, ואתה מכיר טוויליו, ואתה מכיר זאפייר, ואתה מכיר מייקרוסופט, ואני חושב שעצם זה שאתה מכיר הכל, או כל מה שאני צריך, ממש עזר לי, כי אני חושב שבסוף ידעת גם להתחבר למערכות אחרות שיש לי, ולא השארת את זה ברמת הזנדסק. זאת אומרת, אם הבנת שאני צריך את הליד במייקרוסופט, אז ידעת גם לפתור את זה. כן. או אם לצורך העניין, אני מקבל עכשיו קורות חיים של מישהו באימייל, אז ידעת להעביר את הקורות חיים האלה למערכת קורות חיים שאני עובד איתה. זאת אומרת, ידעת לתפור את זה 360, ואני חושב שמה שאני אוהב אצלך זה באמת העובדה שאתה מכיר הכל, וזה לגמרי פותר, נותן פתרון מלא. מגניב, זה ממש כיף לשמוע קודם כל. ותגיד, אני רק אחדד את הנקודה הזאת בשביל האנשים ששומעים אותנו. איך אתה חושב שהייתה מתנהלת ההטמעה, אם היית עושה הטמעה באופן עצמאי? מה אתה חושב שהיית נניח פספס פה ברמה מסוימת? אני חושב בוא נגיד כזה דבר, אני צללתי לתוך המערכת, יכול להיות, ואני מחשיב את עצמי טכנולוג, יכול להיות שהייתי מטמיע את זה, אבל אני לגמרי לא הייתי מטמיע את זה מושלם, ולגמרי זה היה לוקח לי הרבה יותר זמן, ואני חושב כאילו, אתה יודע, בסוף כשאתה מטמיע משהו, אז אתה יודע מה שאתה יודע. פתאום בא מישהו מהצד ומסתכל על הארגון שלך, ומסתכל על התהליכים שלך בארגון, ופתאום אומר, שמה, זה וזה, אני חושב שאתם עושים לא טוב. אז אני דווקא שמח שהלכתי איתך, כי אני חושב שאתה פתחת לי אופקים לדברים שעשינו כאן, או חשבנו שאנחנו עושים אותם טוב, ואתה בעצם, אתה יודע, גילית לנו מה שנקרא עולמות חדשים. כן, ההסתכלות מהצד, כאילו הפרספקטיבה החיצונית. לגמרי. תגיד, אז בוא נדבר על זה שנייה. התחלנו לעבוד ביחד לפני 2 בערך, כשזה עוד היה רק אני. אז מה גרם, כשהייתי קטן, כן, כשעוד היינו ארגון גדול. אז מה גרם לך להתחיל לעבוד איתי וכזה? מה גורם לך לרצות להמשיך לעבוד איתנו עכשיו, כשנהיינו כבר צוות? אני חושב שדבר אחד, יש משהו אחד שאני אוהב יותר מכל אצלך, שאתה פשוט יודע, כאילו אתה פאקן, כאילו יש לך ידע מטורף, כאילו, פשוט על הכל. אני יכול לשאול אותך על כל טכנולוגיה, ואתה יודע, ואם אתה לא יודע, אתה חוזר אליי.
אז אני חושב ואני חושב שמה שמניע אותך לזה זה הרבה סקרנות. ואני אוהב את זה. זאת אומרת, אני אוהב אנשים שהם לא, אתה יודע, מה שנקרא מקובעים או מתעסקים במשהו אחד, יש לך ראייה שהיא מטורפת. הלוואי עליי. מגניב, תודה רבה. תגיד, תתאר רגע את העבודה איתנו, על ההטמעה של הזנדסק, איזה חלק היה, נניח, בפן הטכני אולי הכי אפקטיבי עבורכם, ועם הכי הרבה השפעה, ולמה? אני יכול להגיד לך מה אני מאוד אוהב בעבודה איתכם. אני לא אוהב לדבר. זאת אומרת, אני לא אוהב אני לא איש של שיחות טלפון ולהתקשר והסברים, ואם יש משהו אחד שאני אוהב בעבודה איתכם, זה שכנראה גם אתם כמוני. זאת אומרת, אני מעלה לכם טיקט במנדי וזה מבוצע. וזו הצורה שאני הכי אוהב לעבוד, בלי לדבר. לעלות טיקט מבוצע, טק, חשבונית, זו הדרך הכי כיפית לעבודה. אז אני חושב שהדבר המרכזי שאני אוהב בעבודה איתכם, זו היעילות. יעילות, בלי למרוח, בלי לבלבל את המוח, בלי שיחות, בלי פגישות. תעלה טיקט, תסביר אותו, נפתור. וזה מבחינתי הנוסחה המושלמת. יאללה, מגניב. ותגיד, עכשיו מישהו שומע אותנו, חושב להתחיל עם זנדסק, חושב להתחיל לעבוד איתנו, למה שהוא יקבל את ההחלטה הזאת עכשיו? אני חושב שאם אתה, עוד פעם, כאילו, יכול להיות שזה לא מתאים לכל העסקים, אבל מי שחושב מה שנקרא בגדול, או מי שחושב על לטפל בעסק שלו בצורה יעילה יותר, אז אתה יודע, אז למה לא עכשיו? כאילו, למה לדחות כאילו חוסר יעילות? אני חושב שזנדסק זו מערכת שהיא נותנת פתרון טוב לארגונים שרוצים לצמוח, לארגונים גדולים, לארגונים שחושבים מה שנקרא קדימה, ואני אישית שמח שעשיתי את זה היום, כי אתה יודע, אני רואה את עצמי שנתיים קדימה שהחנות האינטרנטית כבר יהיו בה אלפי פניות, אין סיכוי שאני יכול להשתלט על זה בדרך אחרת. אז אני שמח שאני, מה שנקרא, התמדתי את זה יחסית בתחילת הדרך. צריך להתחיל כשזה עוד קטן, שזה לא יהפוך למקלסת אחרי זה. לגמרי. בסדר גמור. יש לך עוד משהו ככה לסיכום להוסיף? לא, אתם מעניינים ותמשיכו ככה. יאללה, אז תודה רבה. בכיף, תמיר.